שעה שהשמש שקעה היום בגבול לבנון, נשמעו בין הגבעות הדי קולות רמים. אולם הפעם, לא קולות מלחמה, אלא קולות חתונה. כאן, על מוצב קדמי, כשמרחוק נשמעים מדי פעם בפעם הדי התפוצצויות, חיתן רב במקצוע האזרחי את הרובעי איש הכוח השוהה איתו יחד במוצב. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר יצר אדם בצלמו בצלם. החתן חבוש קסדה, הרב חבוש קסדה, האורחים חיילי המוצב, הקורנים משמחה, כמובן גם הם חבושי קסדה. רק הקלה בסמלתה הצחורה ובידה צחור פרחים אדומים, רק היא שונה מכולנו. היו בעיות, אבל על כולם התגברו. אחת הבעיות הקשות, למשוך את הקלה למוצב. למשוך בשפת צהל, פירושו להביא. מספר רב סמל המוצב. למעשה החתונה הייתה צריכה להתקיים אתמול, אך אתמול הותקפנו על ידי מחבלים באזור הצפון, ולא יכולנו לקיים את החתונה, דחינו אותה להיום. היום משכנו את הקלה עם רכב שלה מתל אביב לנהריה. בנהריה משכנו אותה לכיוון הגבול הצפוני, ופה ערכנו את החתונה. בכל אופן, כולנו פה מתרגשים. הקלה במשך השלוש שעות האחרונות מאוד מאוד התרגשה, וכולנו שמחים שחיתנו זוג בזמן המלחמה. היום אני מאושר פעמיים, אומר החתן המתרגש מאוד. אני מאושר שהתחתנתי, ואני מאושר שניתנה בידי הזכות להגן על המולדת. אני מאושר, אומר הרב, אשר מיד לאחר הטקס נוטל את נשקו האישי. אני מאושר כי בעת מלחמה ניתנה בידי הזכות לעשות מצווה. קיימים מצווה לשמירה למולדת, ומצווה להקים משפחה בישראל. אני שמח מאוד שנפל בחלקי לקיים מצווה הזאת. הרבה שמחה, המון אושר על פניהם של הלוחמים. כבאורח פלא, צץ הגיטרה מאי שם, והקלה מנהלת שירה בציבור. צריך למהר, אין הרבה זמן. נשיקה גדולה מכל הלב, מכל הנפש. נשיקה כפי שכולנו היינו רוצים לנשק את נשותינו היום. אבל האלחוט מטרטר, הקלה נוסעת, החתן עולה למוצב, הרב פוסע אל עבר המרגמות שלו. כאן, אל מול ארץ עוינת, כאן, אל מול הגבעות, נערכה היום חתונה.